בוקר טוב. בוקר טוב. אתם מכירים את השיר של אברהם פרידקה, כי המצווה הזאת? מכירים את זה או לא מכירים את זה? מכירים או לא מכירים? לא? אתה לא מכיר? כי המצווה הזאת. זה ישן, מפני הרבה שנים. אני חדש, אבל... אתה חדש, ישן, חדש, אתה יודע. טוב. אז נדבר על, על המילים האלה, בפשוטו של מקרא, פרק למד, פסוק י' א'. ככה, אלה מילים מאוד נוקבות. מיוחדות, חזקות, שמשה רבינו אומר, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפליתי ממך ולא רחוקה היא, לא בשמיים היא לאמור מי יעלה לנו השמיים הויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, לא מעבר לים היא לאמור מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך, לעשותו. קרוב אליך הדבר מאוד. דבר, כלומר, המצווה הזאת, שאנוכי מצווך היום, קרובה אליך, בפיך ובלבבך לעשותו. ובעצם, עוד פסקה אחת, עוד דיבור אחד, ובזה יאמר משה רבנו את דבריו האחרונים, כן, שלהי הנאום שלו. כך הוא אומר בפסקה הבאה, ראה נתתי לפניך היום, החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, אשר אנוכי מצווך היום, לאהבה את אדוני אלוהיך, ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו וחוקותיו ומשפטיו, חיית ורבית וברכה אדוני אלוהיך בארץ, אשר אתה ושמה לרשתה, יפנה לבבך חלילה ולא תשמע וכו', הגעתי לכם היום כי אבות ובידון, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ החיים והמוות, נתתי לפניך הברכה והכללה. ובחרת בחיים למען תחיה, אתה וזרעך. להווה את אדוני אלוהיך, לשמוע בקולו ולדבקה בו, כי הוא חייך ואורך ימיך, לשבת על האדמה, אשר נשבע אדוני לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם. כאן מסיים משה רבינו דבריו לעם ישראל לפני מותו. בראשית ספר דברים למדנו אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, וכאן הם מסתיימים במילים החגיגיות הגדולות האלה. מיד אחר כך כבר מסופר סיפור החלפת משה ביהושע, מינוי יהושע, כתיבת התורה ומותו של ברכת משה ומותו, אבל דבריו, תורתו, מסתיימים במילים האלה. הנה מיד אחר כך, וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. ובכן, כשמשה רבינו אומר ממש לקראת סוף דבריו, סוף חייו, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפליתי ממך ולא רחוקה היא, על מה הוא מדבר? כלפי מה הדברים אמורים? כן, מה הוא מתכוון להגיד? הוא מתכוון להגיד שהיא לא רחוקה בפיך ולבך לעשותו, זה אני מבין. אבל על מה הדברים האלה נאמרים? כן. למה הוא התכוון? ומה היחס בין הפסקה כי המצווה הזאת, שמסתיימת בפיך ולבך לעשותו, לבין הפסקה האחרונה שבה הוא קורא לעם ישראל לבחור בין המוות והרע מצד אחד והחיים והטוב מצד שני, בחיים, בטוב. והוא גם מגדיר שהחיים והטוב זה לאהבה את השם אלוקיך, ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו. כן, זאת ההגדרה. אז מה היחס בין זה לבין זה? אז מבחינה פשטית, כיוון שהמילים כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום נמצאות כחלק מהדברים הארוכים שלו, זה לא פתיחה חדשה, אלא זה המשך של מה שנאמר קודם, ואנחנו שואלים על מה הוא מדבר, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום. עומדות בפנינו לכאורה שתי אפשרויות, לכאורה, כן, שתי אפשרויות ראשוניות. הראשונה, שכי המצווה הזאת היא במשמעות פרטית, המצווה הזאת דווקא, מצווה מסוימת. והשנייה,
שהמצווה הזאת זה לשון כלל. כלומר, כאילו כתוב, לא המצווה הזאת היא אלא כל מה שציוויתי, כל המצוות שציוויתי. כן? לפעמים אנחנו נוקטים לשון יחיד, ומתכוונים בעצם ללשון רבים, כן? זאת אומרת, המצווה הזאת, הכוונה, כל מצווה שציוויתי, כל המצוות שציוויתי. היינו, כל התורה כולה. ואז אם הפירוש הראשון הוא נכון, אז צריך לשאול מהי אותה מצווה, בסדר? תכף נראה מבחינה פשטית מה אפשר לעשות. אם הפירוש השני הוא נכון, אז בעצם מה שמשה רבנו אומר, כל מה שציוויתי אתכם מאז ועד עתה, כן? זאת אומרת, כל ספר דברים, ובהכללה אפשר להגיד כל התורה כולה, לא נפליתי ממך, לא רחוי קאי, לא בשמיים מי, לא מעבר לים מי, קרוב אליך הדבר מאוד, לפיך הוא יוכל לעשותו. כל התורה כולה, כל המצוות כולן. זה לפי הפירוש הראשון. ואז התפרש המצווה, כל המצווה, כל מצווה שיש, כן? כך תהיה משמעות הלשון. אם הפירוש הראשון הוא נכון, כלומר, כי המצווה הזאת מתייחס למצווה מסוימת שהיא לא רחוקה, אזי עלינו לשאול מהי אותה מצווה. אז נבחן את שתי האפשרויות. נתחיל עם הפירוש שזה מצווה פרטית. אם זו מצווה פרטית, לכאורה, כיוון שהדברים אמורים בתוך הקשר, אז צריך ללמוד מהי אותה מצווה מתוך ההקשר. עכשיו, אם יש לנו פרשייה סגורה, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפליתי ממך ולא רחוקה היא, אז לכאורה כדי לדעת מהי אותה מצווה, יש לנו רק שתי אפשרויות. לכאורה. מה עם שתי אפשרויות? איך, מפצד הפשט, איך אני יכול לדעת מהי אותה מצווה? מה לעשות עכשיו? אז או ללכת, או בדיוק, או ללכת אחורה או ללכת קדימה. זאת אומרת, או שהדברים אמורים כלפי מה שדובר רגע לפני כן, או שהדברים אמורים כלפי מה שידובר עוד רגע. נכון? כי המצווה הזאת שעוד רגע הולך להגיד לך מה היא, לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא, או כי המצווה הזאת שלפני רגע אמרתי לך מה היא, לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. נכון? יש שתי אפשרויות שעומדות בפנינו, מבחינה פשטית. אז אם האפשרות של ללכת אחורה, שנרי אומר, היא האפשרות הנכונה, אז אנחנו מסתכלים אחורה ורואים, כתוב, והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה שעוד לפניך, והשבותה אל לבביך בכל הגויים, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, ככל אשר אנוכי מצווך היום, אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך, וכולי, ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך, ואפשר ללכת לקראת הסוף, פסוק ח', ואתה תשוב ושמעת בקול אדוני, ועשית את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, בלי ספק וגם חתימת הפרשה, כי תשוב אל השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, בלי ספק שפרשייה זו היא קריאה לתשובה. ואם נאמר שכי המצווה הזאת מתייחס למה שנאמר רגע לפני, עכשיו משה רבנו אומר, לא רחוקה היא, לא נפליתי ממך, אז זה אמור כלפי התשובה. ואז אנחנו נאמר ככה, שהמצווה שמדובר בה היא מצוות התשובה, לשוב אל השם, גם אם חטאת. עכשיו משה רבנו אומר, לשוב אל השם זה לא כל כך קשה כמו שזה נראה, אלא קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבך לעשותו, בנקל אתה יכול לשוב אל השם. זה פירוש ראשון אפשרי. אם נעשה כהצעת ישראל ונלך קדימה, כי המצווה הזאת, צריך לראות בפרשייה שלי, שאחר כך מה כתוב. כלומר, מהי המצווה שעליה מדובר בפרשייה שאחר כך. אבל נבחן קודם כל שתי האפשרויות הגדולות. כלומר, האפשרות האחת שזו מצווה פרטית והיא מצוות התשובה כפי שהצענו, האפשרות השנייה שמדובר על כל המצוות. שתי האפשרויות האלה עולות כאן על השולחן בדברי הרמב"ן. נראה, נקרא את דבריו. בטעם כי המצווה הזאת, כותב הרמב"ן, על כל התורה כולה. זאת אומרת, המצווה מוסב על כל מה שמשה רבינו ציווה, על כל מצוות השם. על כל התורה כולה. והנכון, עכשיו הרמב"ן שואל על עצמו, כי על כל התורה כולה יאמר כל המצווה אשר אנוכי מצווך היום. כלומר, הרמב"ן מצביע על כך שיש בספר דברים לשונות שונים שמתאימים יותר לכך שמשה רבנו רוצה להגיד את כל המצוות. למשל, ושמרתם את כל מצוותיי, כן? ועשיתם אותם ולא תטורו, כן? אז זה בספר במדבר, אבל זה אותה לשון. או והיה אם שמוע תשמעו אל
כל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם. זה לשון רבים, זה מתייחס לכל המצוות, או שרבן בעצמו מצטט, שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום. אז אם יש לשון ריבוי, או לשון רבים, מצוותיי, כל מצוותיי, ואפילו אם יש לשון יחיד, אבל כתוב כל המצווה, אנחנו שומעים בהכרח שמדובר בכל המצוות. אבל פה לא כתוב כל המצווה או כל המצוות, שואל הרמב"ן, אלא מצווה, המצווה. אז צריכה להיות מצווה אחת, לא הרבה מצוות. לכן נוטה הרמב"ן מהדרך הראשונה, שמדובר בכל התורה כולה, לדרך השנייה, שמדובר במצווה אחת, מכוח שאלותיו, מפסוקים אחרים, שבהם התורה מציגה את כל המצוות, לא בלשון המצווה, אלא כל המצווה, או כל מצוותיי, לשון הריבוי והכללה, הוא אומר, כנראה מדובר במצווה אחת. ואז הוא אומר ככה, אבל המצווה הזאת על התשובה הנזכרת. היינו על פרשת התשובה, שנאמרה רגע לפני כן. כי והשבותה אל לבביך, ציטוט בפרשייה הקודמת, ושבת עד השם אלוקיך, מצווה, אומר הרמב"ן, שיצווה אותנו לעשות כן. כן? זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, והשבותה אל לבביך, זו מצווה, זה ציווי. והרמב"ן, כשהוא אומר שזו מצווה שיצווה אותנו, הקדוש ברוך הוא לעשות כן, מתפלמס עם אפשרות אחרת, סמויה. כן? ונאמרה בלשון הבינוני, לרמוז בהבטחה, כי עתיד הדבר להיות כן. אומר, למה זה לא נאמר בלשון ציווי? כן? כן, בלשון ציווי הרגילה, שובו או שוב אל השם, כן? למה נאמר בלשון הזאת, לשון ציווי? למה נאמר והשבותה או ושבתה? היה צריך להגיד, תשוב אל השם או שוב אל השם. אמר, יש לשון כזאת בהמשך, אבל היא לא לשון המובהקת בפרשה הקודמת. יש לרמב"ן פתרון. הוא אומר, לרמוז שחוץ מזה שזה ציווי, יש גם הבטחה אלוקית סמויה שאתה תעשה את זה, שתצליח לעשות את זה. השם נותן לנו ביטחון בלשון הזאת. הוא גם מצווה אותנו וגם נותן לנו ביטחון. ובכן, הרמב"ן אומר בפרשה הקודמת, לשון ציווי לחזור בתשובה, לשוב אל השם, והיא מצווה, ועכשיו אומר משה רבנו שהמצווה הזאת, לשוב אל השם, תשובה, איננה רחוקה, אלא קרובה. כפי שאמרתי, הרמב"ן בלשונו, כשהוא אומר שציוונו הקדוש ברוך הוא לעשות כן, לחזור בתשובה, מתפלמס עם אפשרות אחרת שהוא מכיר. האפשרות האחרת שהוא מכיר, שבעצם נשאל שאלה פשוטה, אם תשובה היא מצווה, אז איפה היא צריכה להופיע בספרות ההלכתית? בספר המצוות לרמב״ם, נכון? צריך לפתוח ספר המצוות לרמב״ם, למשל, או לא משנה, ספר המצוות של הסמאג, או שבעל הלכות גדולות, או מה שאתם רוצים, באיזשהו אחד מספרי המצוות. אבל הכי חשוב, ספר המצוות של הרמב״ם. והיינו צריכים למצוא אותה בין תרי"ג מצוות, נגיד מצווה ח', אני יודע, יש כמה מצוות לפני כן, מצווה ח' הייתי נותן לה, מבחינת הסדר. ט', אם מישהו לא מצטדר עם ח', צריך לשים אהבה, יראה, דבקות, ידיעת השם, בסדר, אבל אפשר להגיע בערך לח'. כן, מצוות התשובה. אבל היא לא נמצאת שם, בשום מקום, גם לא בתף רשות ג' אין מצווה כזאת תשובה. וגם לא בספרי המצוות האחרים. כן. אדם שיפתח שולחן ערוך, כן? כן, שעוסק במה שמוטל על האדם כל יום, אם יש שם הלכה, צריך אדם לחזור בתשובה? לא. כן, לא כתוב כזה דבר כזה. אז הרמב"ן יודע שהוא מתפלמס כאן עם משהו. כן, זה לא פשוט, הוא אומר, לשון ציווי הוא. כן, זה לא קריאה פשוטה. ובעצמו, בתוך דבריו, הוא מציע, כן, דרך אגב של דבריו, הוא מציע את הקריאה האחרת. הרב אומר, למה זה כתוב בלשון הבינוני? כלומר, ושבתה והשבותה, למה לא כתוב שוב? כן, למה לא כתוב בלשון הזאת? אז הוא אומר, לרמוז שזה גם הבטחה. אבל כל האחרים, הרמב״ם וכל מה שהזכרתי, שלא מנו את התשובה כמצווה, ולא מנסחים מצווה כזאת תשובה, כן? וכשוב, זה שכל האחרים לא אומרים שיש מצווה כזאת שנקראת תשובה, זה לא אומר שהם לא חושבים שלא צריך לחזור בתשובה, ברור שצריך לחזור בתשובה. אבל זה לא מצווה, כמו שאמרת, גם צריך באופן כללי לעבוד את השם ולשמוע בקולו, אבל תחפשו בכל ספרי המצוות, לא תמצאו, יש מצווה לשמוע בקול השם. נכון? לשוב אל השם זה כמו לשמוע בקול השם, זה כמו, והם שמוע תשמעו אל כל מצוותיי, זה כמו קדושים תהיו, זה ציווי כללי. כן? בעל משמעות כללית, אדם כל החיים צריך לשוב אל השם. לא מצווה מסוימת, זה לא מצווה פרטית, כאילו, שנאמר שצריך לעשות אותה, כן? אלא זה קריאה כללית של הקדוש ברוך הוא. אבל תכף נראה יותר מזה. בעצם, הרמב"ן מצביע על כך שהפרשה הקודמת ביסודה אמורה בלשון הבטחה, ייעוד, כמו ייעוד נבואי, ולא בלשון ציווי. ויש לזה משמעות כפולה אחת, שהיא מדברת על מה שעתיד להיות, ולא אומרת לאדם מה שהוא צריך לעשות, כן? בלשון המדויקת.
והיה כי יבוא אליך כל הדברים אל הברכה והקלה אי שם באחרית הימים, כן? ושבת עד השם אלוקיך, ושם השם אלוקיך את שבותך וריחמך. כמו שאין ציווי שהשם ישוב ושם אלוקיך את שבותך, גם אין ציווי שאתה תשוב. אלא משה רבנו אומר, כך עתיד להיות, שאנחנו נשוב אל השם, שעם ישראל ישוב אל השם, והשם ישוב אל עם ישראל. ושתיים, וזה עוד יותר בעיה, זה עד מה שהרמב"ן אומר, שברור שהדברים אמורים לציבור ולא ליחיד. כן, כל הפרשה הקודמת אמורה כלפי ציבור, כלפי עם ישראל. והיה כי יבואו עליך, מי זה עליך? מי הוא הנושא? עם ישראל, כלל ישראל, לא יהודי אחד. ברור שעם ישראל מורכב הרבה יחידים, אבל מה טיבה של הלשון? כן? אז כתוב, ושבות אל לבביך, ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים, אשר הפיצך השם אלוקיך שם. מה הכוונה? שהוא יקבץ את רובן, שהוא יקבץ את שמעון, את מנדל? לא, את עם ישראל, נכון? אז כמו שבשב השם אלוקיך את שבותך, לא נאמר על יהודי פרטי, אלא נאמר על כל עם ישראל, גם תשובה נאמרת לכל עם ישראל. כלומר, יבוא יום, ועם ישראל יחזור בתשובה. ואפשר לומר, ודאי שמשה רבנו, כמו שרבנו מבין בצדק, גם קורא לעם ישראל לחזור בתשובה. אבל זה עם ישראל, זה לא יהודי פרטי, זה לא מצווה פרטית. היא לא מצווה. היא הבטחה, ייעוד, היא קריאה. אבל לא מצווה, מצווה מוטלת על ראשו של היחיד. וזה לא, זאת לא מצווה לפי ניסוחה. כך כנראה חשב הרמב״ם, וכך כנראה חשבו כל האחרים. הרמב״ן יודע את זה, אבל הוא מפרש, מעדיף לפרש, כי המצווה הזאת, באופן הזה, כיוון שהוא משוכנע שאי אפשר לפרש אותה כמצווה כללית. ואם אי אפשר לפרש אותה כמצווה כללית, כי אז היה צריך להאמר כל מצוותי או כל המצווה, צריך לפרש אותה כמצווה פרטית. ואם כמצווה פרטית, אז הוא חושב כמו נרי, שצריך לראות מה כתוב אחורה, ואז בהכרח זה מתפרש, שזה על פרשת התשובה, ואז פרשת התשובה מתפרשת כמצווה פרטית. אבל הקריאה הפשוטה שלה היא לא כזאת. והדרה קושיה לדוכתא. אז מה היא כי המצווה הזאת? אז האם אנחנו יכולים לחזור לפירושו של הרמב"ן הראשון, שדובר על כל התורה כולה, הרי גם על זה הוא יקשה. אז כיוון שלא מצאנו מזור, לא באפשרות הראשונה שדובר על כל התורה כולה, כי הלשון היא המצווה, ולא כל המצווה או כל מצוותיי, ולא באפשרות השנייה שדובר על התשובה, כי אף על פי שבבחינת הקונטקסט, ההקשר, זה בסדר, אבל כשקוראים את פרשת התשובה, לא נראה שהיא פרשה שמטילה מצווה מסוימת על היחיד לחזור בתשובה, כמו שהסברתי בכל אחד מהפירושים, אנחנו צריכים אפשרות שלישית. אז האפשרות השלישית כבר נאמרה במידה מסוימת בדברי ישראל, כשצריך לקרוא קדימה, כן? אבל יש עוד אפשרות אחת, שתכף אני אגיד, שהיא לא סותרת את האפשרות השלישית, אבל לבחינה פשטית יש עוד אפשרות אחת. וזאת אפשרות שהרמב"ן לא ניצל, שאנחנו ננסה לנצל אותה עכשיו. כבר אמרנו שהדברים האלה הם דברי החתימה של משה רבנו. משה רבנו נמצא לקראת סוף דבריו, כן? וכיוון שהוא נמצא לקראת סוף דבריו, כשאדם מסכם את דבריו, כאילו, הרבה פעמים, אז הוא רוצה, הוא אומר הרבה פעמים דרך הנואם, או דרך המדבר, שממש ברגעים האחרונים של השיחה, של הנאום וכולי, הוא מבליט את הדבר הכי חשוב שהוא אמר. כן, הוא חוזר לנקודה הכי חשובה שהוא אמר. נגיד לכם יותר מזה, בדרך הנואמים, יש לכם ניסיון ארוך בנאומים, כן, או בדרשות, יותר מזה, הרבה פעמים, הדבר הכי חשוב שאדם רוצה להגיד, הוא אומר אותו ברגע הראשון וברגע האחרון. בפתיחת דבריו וסוף דבריו, כן? ובדרך הספרות, הרבה פעמים אנחנו מוצאים, זה נמצא בהמון מקומות בתורה, ובכל התנ"ך כולו, שבחתימה נמצא מה שהיה בפתיחה, כן? הפתיחה והחתימה היא מסגרת, כן? לכל. אז יש לנו עוד אפשרות, והיא שכי המצווה הזאת חוזר למה שמשה רבנו חושב שהוא הכי חשוב, הכי מרכזי. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום. וגם לאותה מצווה, לאותה דרישה, לאותה קריאה שהונחה כבסיס של כל דבריו, ועכשיו היא גם החתימה והתמצית של כל דבריו, כי המצווה הזאת, כן? בלשון הזאת. עכשיו, לכאורה, לפי מה שאני מציע, אנחנו הולכים אל האפשרות שזה פרטי, אבל אנחנו צריכים לזהות מהי אותה מצווה פרטית. אז יש לנו את ההצעה של ישראל להסתכל קדימה, שהיא לא, בוא נגיד, מבחינה פשטית, לולא מה שאמרתי עכשיו, היא פחות טובה מהעצה של נרי. כי אם אתה מתחיל להגיד, כי המצווה אשר אנוכי מצווך היום, אתה כנראה, זה מוסב על משהו שכבר נאמר, נכון? כלומר, כולם עומדים ותוהים, מה, זה כל כך קשה, איך נעמוד בזה? ואיך אומר להם, זה לא כל כך קשה, אבל אם הוא לא אמר מה המצווה, אז למה הוא צריך להתנצל על זה, זה לא קשה, נכון? הוא אומר להם, זה לא בשמיים, זה לא מעבר לים. אז כנראה שהוא מרגיש רחש בחש בקהל, או את הרגשת הלב שלהם, שזה כן בשמיים, וכן מעבר לים, נכון? כי להם, לא, זה לא בשמיים, ולא מעבר לים. אז זה מוסב על מה שכבר נאמר. לכן, ישראל, לא הייתי מסתפק בללכת קדימה, אף על פי שאתה צודק. אבל זה לא נמצא רק קדימה, זה מה שאני רוצה להגיד. זאת אומרת, זה נמצא גם אחורה וגם קדימה, אבל לא אחורה, מיד אחורה.
אלא הרבה אחורה, בשורש, בראשית. ככה אני חושב שמציע שצריך לקרוא את זה. נו, אז על מה מדובר? אז עכשיו אנחנו חוזרים קצת, למי שמאיתנו היה, כן, לזמן קיץ האחרון שלנו, כן? שלמדנו מסכת ברכות בעריכות, וככה נקודה שעלתה במהלך לימודינו בשנה שעברה, ועכשיו נשים אותה. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. אז בואו נראה, נחזור ממש לראשית דבריו של משה רבנו, כשהוא התחיל לצוות את עם ישראל. איפה זה קרה? בפרק ה', ואמר את עשרת הדיברות. אתם יכולים לחזור בבקשה לדפדף לפרק ה', ואז משה רבנו מתחיל, ויקרא משה אל כל ישראל ויאמר עליהם, שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים, אשר אנוכי דובר אתכם. אז הוא אומר להם, השם אלוקינו קראת עמנו ברית בחורב, הוא אומר את עשרת הדיברות. עשרת הדיברות, זה נאמר כבר בהר סיני כמובן, רק מצטט אותם, שינוי קל, כן? ואז הוא מזכיר להם, שאחרי שנאמרו עשרת הדיברות מפי השם, אז עם ישראל נרתע לאחורה ואמר למשה רבנו, למה נמות? כי תאכלנו האש הגדולה הזאת, בפסוק כ"ב שמה. כן, דבר אתה עמנו ונשמע, ולדבר עמנו אלוהים, כן? אם יושים אנחנו לשמוע את כל השם, עוד ומתנו, קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר השם אלוקינו, ואת תדבר אלינו. ואז השם אומר לו, המשך הפסוקים שם, היטיבו אשר דיברו, לך אמור להם שוב ולכם לא לכם, ואתה פה עמוד עם הדין. עכשיו נלך לפסוק הזה. בפרק ה', פסוק כף ז', לך אמור להם שוב ולכם לא לכם, ואתה פה עמוד עם הדין, ואדברה אליך את כל המצווה, והחוקים והמשפטים אשר תלמדם. הנה לשון הכללית, את כל המצווה. כן, החוקים והמשפטים. כל המצווה, זה כל המצוות והחוקים והמשפטים אשר תלמדם ועשו בארץ. והוא ממשיך ולומר, בכל הדרך אשר ציווה השם אלוקיכם תלכו, כן, מסיים את פתיחתו, למען תחיון וטוב לכם. ואז, בפרק ו' פסוק א', לכן חילק מחלק הפרקים, וזאת המצווה, החוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקיכם ולמד אתכם. כלומר, כאן הוא מתחיל. עד עכשיו הוא הקדים ואמר, היה עשרת הדיברות שזה השם אמר, ואז ביקשתם שאני אדבר ולא הקדוש ברוך הוא. ועכשיו אומר להם, וזאת המצווה, החוקים והמשפטים אשר ציווני השם אלוקיי. עכשיו נשים לב, כאן לא נאמר כל המצווה, אלא המצווה. נכון? בדיוק הלשון שאצלנו. כי המצווה הזאת, נכון? ונאמר המצווה לשון יחיד. והחוקים והמשפטים נאמר לשון רבים. כלומר, מזה אני רוצה להבין שחוקים יש רבים, ומשפטים יש רבים. אבל מצווה... יש רק אחת, נכון? כך כתוב. וזאת המצווה, החוקים ומשפטים, אשר ציווני השם אלוקיכם ללמד אתכם. בארץ, למען תראה את השם אלוקיך, לשמור את כל חוקותיו ומצוותיו. הנה כאן, לשון רבים. ושמעת ישראל, שמעת ישראל שאתה לעשות, אשר ייטב לך אשר תרבון מאוד. הנה, עכשיו אני מתחיל להגיד. ואז משה רבנו מתחיל להגיד את המצווה והחוקים והמשפטים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. המבנה הוא כך, מצווה ואז חוקים ומשפטים בריבוי. מצווה ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם. וכולי, ומכאן תתפתח כל התורה כולה לענפים רבים. כלומר, הוא מניח ביסוד דבריו את המצווה, ואהבת את השם אלוקיך, ומשם הכל מתפתח. מצווה, חוקים ומשפטים, הרבה חוקים ומשפטים. המצווה האחת היא, ואהבת את השם אלוקיך. וחוקים ומשפטים יש הרבה. כן? יופיעו בכל ההמשך. עכשיו, אם אני כאילו רגיש לקריאה הזאת, קודם כל אנחנו אחר כך יכולים לחזור על פרשת והיה עם שמוע, כן, שתופיע ביהודה א', כולם מכירים, והיה עם שמוע תשמעו אל כל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את השם אלוקיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. זאת אומרת, שוב חוזרת האהבה כמצוות יסוד, אבל נשים לב, אני אומר פה משהו שהוא לא אף אחד משתי האפשרויות שהצענו קודם. אמרתי, או מצווה פרטית, או כל המצוות, נכון? גם הרבן ככה, אומר, או כל התורה כולה, או מצווה מסוימת. אם זה מצווה מסוימת, הרבן הציע תשובה. אז תשובה יקשנו כמה קושיות, הולכים בדרך אחרת. אז אני אומר, יש פה מצווה פרטית, אהבה. אבל בעצם, אנחנו אוחזים
את שתי האפשרויות גם יחד. חזרתי לאפשרות הראשונה של הרמב"ן. אני אומר, כי המצווה הזאת זה כל התורה כולה. אבל אי אפשר לפרש בצדק, אומר הרמב"ן, שזה כל התורה כולה, כל המצוות, כי הלשון היא לשון יחיד. ולכן צריך לפרש אחרת. המצווה היא לא תשובה. המצווה היא אהבה. ואהבת את השם אלוקיך, זאת המצווה. אבל אהבה איננה מצווה בודדת. כן, נגיד מצווה, כמו שאמרתי, תת, י' ג', ריש מם זין, כן, משהו כזה, המצוות, וכמו שיש מצווה להניח תפילין, או ליטול לולב, או לתקוע בשופר, לא, המצווה, אהבה היא המצווה הראשונה, ואהבת את השם אלוקיך, כמו שהזכרתי, נדמה לי שלמדנו בקיץ, שבעצם אני חושב שכשקוראים את התורה דרך ספר דברים, אז המילים שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, הם המילים הראשונות של התורה. כלומר, כשמשה רבנו מתחיל להגיד את התורה אחרי עשרת הדיברות, כשאומר, השם אמר, אתם תישארו באוהל, אני אשמע ממנו, ואני עכשיו מעביר לכם את התורה, שמעתי ממנו, אז המילים הראשונות של התורה זה שמע ישראל, לא בראשית ברא אלוהים. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אלה המילים הראשונות של התורה. והמצווה הראשונה בתורה זה ואהבת את השם אלוקיך. וכל המצוות כולן הן ענפים של המצווה הראשונה. המצווה, בסיס, ואהבת. אהבה. ומשם כל המצוות כולה, חוקים ומשפטים. עכשיו, אם אני רגיש להקשיב מה כתוב כאן, אז אני שומע ככה, ואהבת את השם אלוקיך. עכשיו, תקשיבו. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם. מה קראנו בפרשת ניצבים? כי המצווה הזאת לא רחוקה היא, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בפיך, ובלבבך לעשותו. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום, על לבביך, לב ופה. נכון? אותו דבר, כאילו חוזר על היסודות של פרשת שמע, ממש אותו דבר. אלה מהיסודות של פרשת שמע. אהבה בפה ובלב שממנה מתפשטות כל המצוות כולן. אז זה כשהולכים אחורה. יש עוד כמה פעמים בספר דברים שהמבנה הזה מופיע, אבל מחמת קיצור הזמן, נלך רק לפרשייה האחרונה. עכשיו אפשר ללכת עם ישראל. כן, עכשיו אפשר לראות שמה שאמרנו עכשיו בעצם כתוב, גם אחר כך, נכון? אבל הוא לא יכול להיות כתוב רק אחר כך, זה מה שרציתי להראות. מה כתוב אחר כך? נחוזר לפרשת ניצבים, כן? אחרי, בפיך ולבך לעשותו, שרבנו חותם את דבריו, ואומר כך, איפה זה? בפסוק ת' ו', ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, אלה שתי האפשרויות. אשר אנוכי מצווך היום, כן, הנוסחה שמופיעה בפעם הראשונה אשר אנוכי מצווך היום, בפרשת שמע, היו דברים האלה, אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. מה אנוכי מצווך היום? לאהבה, נכון? זאת המילה הראשונה, לאהבה, כמו ואהבת בהתחלה את השם אלוקיך, ומכאן זה מתפשט לללכת בדרכיו, ומכאן זה מתפשט ללשמור מצוותיו חוקיו ומשפטיו. זה המבנה שמשה רבנו מציע כאן. אהבה שהופכת להיות הליכה בדרכי השם, שהופכת להיות כל מצוות השם. אהבה היא העיקרון הכללי האחד שמאחד את הכל. אהבה גימטריה אחד. אתם יודעים את זה, לא? נכון? אהבה זה גימטריה אחד. כן? אהבה זה העיקרון האחד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. ואהבת, אהבה ואחד, זה עיקרון האחד. משמה והלכת בדרכיו, הן הערכים האלוקיים, המידות האלוקיות, רחום, חנון, חסיד, צדיק, אמת וכו' וכו'. כן, זה ההתפשטות לאידאות, לערכים כלליים, ומשמה ההתפשטות לכל מצוותיו וחוקותיו. זה המבנה. כלומר, נכון שהרמב"ן, מה שהרמב"ן אומר, הפירוש הראשון שלו, כל התורה כולה, אבל גם השאלות שלו נכונות, כי לא כתוב כאן כל התורה כולה. ולכן התשובה היא שאותה מצווה שמדובר בה היא המצווה האחת, היא באמת מצווה אחת. אחת גם במובן זה שהיא אחת ויחידה, וגם במובן זה שהיא ראשונה, ואהבת את השם אלוקיך. אבל היא לא סתם מצווה, אלא מצווה שהיא אב כל המצוות כולן, שכל המצוות כולן יוצאות ממנה. קיום כל התורה כולה הוא בעצם ביטוי, יישום, הבאה לידי ביטוי של אהבת השם. כן? כל נטילת ידיים, כל ברכה, כל הנחת תפילין, כל מעשה צדקה, כל דוגמה שאתם רוצים, כל לבישת ציצית, כל נטילת לולב,
כל לקיחה של אוצר בית דין ולא משהו אחר, אני יודע, וכולי, כל מה שאתם רוצים, לאו ועשה, כל שמירת שבת, כל הכנת תה בכלי שלישי בשבת וכולי, היא ביטוי של אהבת השם, היא קיום של אהבת השם. העמדת הדברים באופן הזה אומרת, מה שמשה רבן אומר כאן, אומרת, שלקיים את מצוות השם זה לא רק עבודה, זה לא רק משמעת, זה לא רק קבלת מרות, זה לא רק לשמוע בקולו, זה לא רק להיות יהודי שומר חוק, זה לא רק חובה שצריך לצאת בה וכו'. גם אם כל הדברים האלה הם נכונים, הם אינם בשורש. כל הדברים האלה משאירים אותנו באלמא דפירודה, בעולם של פירוד, לעשות את זה ואת זה ואת זה. היא אומרת דבר הרבה יותר יסודי. כל מצווה שיהודי מקיים, וכל לאו שיהודי שומר עליו נלמה ולעשות אותו, הוא מביא לידי ביטוי בכך את אהבת השם. ואהבת השם משמעותה שהשם אומר לנו, אני אוהב אתכם, רק באבותיך חשק השם לאהבה אותם. אני אוהב אתכם. ואני אומר לכם, תאהבו אותי. וכיצד תאהבו אותי? על ידי שתלמדו את תורתי ותשמרו אותה. מצוות דאורייתא, מצוות דרבנן, מצוות גדולות ומצוות קטנות. וכל מעשה של קיום מצווה, של הענות לכל השם, צריך לנבוע ביסודו מהתודעה, מהרגשה של אהבת השם. כן? ככה הוא צריך להופיע. ואני עכשיו אומר, רוצה כאילו נקשיב לכל הכובד של המילים האלה. ובזה קורה משהו לגמרי אחר, כאילו התורה היא כבר ממש לא אותו דבר, כי התורה יכולה להיראות כמו ספר חוקים, כן, אני בא לקיים ספר חוקים, יש הרבה ספרי חוקים בעולם, אבל התורה היא לא ספר חוקים, היא ספר של אהבה. ואהבה משמעותה, אשר אנוכי מצווך היום, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מדבר איתכם כל יום ויום, עכשיו אני אומר לך להניח תפילין, עכשיו אני אומר לך ליטול ידיים, עכשיו אתה שומע אותי, עכשיו כביכול אתה רואה אותי לנגד עיניך, מצווה אותך, עכשיו ברגע הזה ממש, וכשאני מצווה אותך, לא לשמור חוק לבד אני אומר לך, אלא אני אומר לך, אהב אותי, תבטא את אהבתך אליי, דרך זה שאתה שומר את המצווה, וכל מעשה שלך יהיה ביטוי של אהבה, גם בחיים שלנו, חברים, גם בינינו, כלומר, כשאנחנו אוהבים אחד את השני, גם כשאיש אוהב את אשתו, אהבה היא לא אידאה מופשטת, כן? כל אהבה באה לידי ביטוי בהמון המון מעשים שמבטאים את האהבה. והאוהב באמת עושה רצונו של מי שהוא אוהב, ושומע בקולו. וככם יותר מזה, שכשאנשים הם קצת רחוקים, כן, הם יש ביניהם מרחק, או לא ממש אוהבים, אז הם צריכים, כשהם רוצים שמישהו יעשה משהו בשבילם, לבקש יפה, נכון? בבקשה, אתה יכול וכו' וכו'. אבל כשיש אהבה באמת, אפשר לצוות, לא בכוח. כן? כשיש קרבה, לא צריך להתחנן, לא צריך זה. מה זאת אומרת? זה משמעות היחסים בינינו. כיוון שאני אוהב אותך, וכיוון שאתה אוהב אותי, או את אוהבת אותי, כן? בין איש לאשתו, ילדים וכו', אז הדברים הם ברורים מעליהם, זה חלק ממערכת היחסים. כן, הציווי נשמע כקולה של אהבה, כקולה של אהבת השם. אלה הם המילים האחרונות של משה רבנו. עכשיו נחזור למבנה. אהבה אשר אנוכי מצווך היום, הציווי היום זה לא חוק שמתפשטת לדרכי השם, כלומר לאהוב את השם זה ללכת בדרכיו, זה לרצות להיות כמותו, להידמות לו, כמו שדיברנו לפני שבוע, כן? וזה מתפשט לקיום כל המצוות כולם. וכל זה ביחד, כל זה ביחד, חיים. ובחרת בחיים. ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. אשר אנוכי מצווך היום לאהבה, בדיוק כמו ואהבת השם אלוקיך. והיו דברים האלה אשר אנוכי מצווך היום. וללכת בדרכה ולשמוע בקולו, כן? המילים האלה, כן? ואז הוא אומר, והעידותי בכם היום, החיים והמוות נתתי לפניך הברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחיה, לאהבה את השם אלוקיך. זאת אומרת, האהבה שהופכת להיות הליכה בדרכי השם, שהופכת להיות שמיעת מצוות השם היום, כי היום השם מצווה אותנו, זה לא חוק, זה ציווי חי, היא החיים עצמם, היא הבחירה בחיים. אלה המילים האחרונות של משה רבנו.